עוד להיט, ערב ערב. זהו רמי לוין ליד הפסנתר. רמי, כמו שאומר הפתגם ואמרו חזלנו, יש רק אחד. ואילו זה אלון הלל מאחורי התופים שייתן לנו את הקצב. אלון אמר חכם מרדכי, יש רק אחד. ואילו זה, כי שמו כן אני דורי, אבל שמו דורי לובלינר מאחורי הבס. דורי אמר רבי זכאי בן חנניה, יש רק אחד. ואילו זה חיים קריו שיפתח לנו את הפתיחה הידועה עם הגיטרה הידועה ועם הקצב המפורסם שלו. שם מאחורי החשמל, מתחת החשמל, יושב לו טומי פרידמן שעשה לנו כאן את כל המערכת הזו שאתם תוכלו ליהנות. רבותיי, זהו טומי, הפנו אליו מבט, תאיר עליו עם הפולוספוט. מגיע לו, מגיע לו, שידעו מי הוא, מגיע לו חוצפן שכזה.